איך אני מקסחת אותך. אז לא הצלחתי למצוא גומיות ענקיות, אבל מצאתי כפפות דובונים ענקיות. חבר'ה? סטאר! הם חזרו? כן, אני שכנעתי אותם להגיע כדי להחזיר לצוותות סרטן את העבודה שלו. אני אתן לו לקסח אותי, תשתף פעולה. מה? אבל זה מטורף! אוקיי, לודו, הפעם יש לי יותר מרק עוגיות קריסטל. אמרתי, הפעם יש לי יותר מרק עוגיות קריסטל. הנה אני בא! בויה קשה! אל תדאג, בוס, אני אטפל בזה. בוס? אבל אני לא פיתרתי אותך. פיו, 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 זינג, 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 זינג. וואו, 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 וואו. אתם יודעים, הוא באמת השתפר מאוד. כן, מרשים מאוד. כן, כן, אני באמת רואה התקדמות, אבל הרבה יותר ירשים אותי אם פשוט ייקח את השרביט הזה כבר! הוא ניצח אותי! היי! מה קורה לי? הרגשה טובה כל כך! איך יכולת לעשות את זה? אני ניסיתי לעזור לך! וואו! לא, אל תקשיב לה! היא האויב! לא, אני ראיתי את הטוב שבך! אל תעשה את זה! תתנהג במפלצת ותן לי את זה! צוותות סרטן! בבקשה! אתה משוכח את ילד הקר, אתה המעצבן הזה! מתקפת חרציות אבק כוכבים! לסגת! אתה כבר החזקת את שרביט הקסמים בצוותות שלך! אז איך ההרגשה להחזיק אותו? זה קצת מעקצץ. אני ידעתי! איך אני מקנה? אפשר לגעת לך בצוותות? כן! אחריך! צוותות סרטן, אל תעשה את זה! מה עם הרצון שלך להיות טוב? ככה אני אוהב אותך! מרקו, אתה צדקת! אחרי הכל, באמת היה בו משהו טוב! לא הרבה! חכו רגע, רוצים לראות עוד? הקליקו על הלוגו של ערוץ דיסני ותהיו הראשונים לראות עוד המון תכנים מהממים שמחכים לכם בערוץ היוטיוב של דיסני!